למה אדם לומד תורה? ללמוד על מנת ללמד. אדם לעמל יולד, לעמל ראשי תיבות, ללמוד על מנת ללמד. ללמוד על מנת לקיים. זאת אומרת שהמטרה שלך בלימוד להגיע לידי יישום. מתי יבוא? שימו לב המילים. אמר רבי עקיבא, מתי? אני לומד כל החיים שלי, רבי עקיבא, מי כמו? הוא היה מכוון בקריאת שמה. מתי יבוא מקרא זה לידי והקיימנו? רבי עקיבא וכל התנאים התגעגעו לקיים כל מצווה שהם קוראים. זאת אומרת, אם למדתי משהו, אני רוצה לעשות אותו. מה כתוב? בכל לבבך? עשיתי. בכל מאודיך? גם עשיתי. בכל נפשך לא עשיתי. זה היה חסר לרבי עקיבא. זאת אומרת, הוא לא רוצה רק ללמוד, הוא רוצה ליישם. אני אשאל אתכם שאלה גדולה מאוד. רבי עקיבא, מחילה מכבודך. אם כבוד הרב רבנו רבי עקיבא הגדול, רב של כל התנאים, רבו של רבי שמעון בר יוחאי, רבו של רבי עקיבא, רב של כל 24 אלף תלמידים, וואי רבותיי, אי אפשר להבין מי זה רבי עקיבא שהיה דורש כתרי אותיות. אותו אחד שהקדוש ברוך הוא אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, לאדם כזה יש לך בעולם ואתה נותן תורה על ידי, תן תורה על ידו. והאדם הזה התחיל בגיל 40 ללמוד א' ב', לא תורה, א' ב'. אותו רבי עקיבא, רבותיי, מה אומר? מתי ידי הגיע המקרא הזה לידי וקיימנו? אני אשאל אתכם שאלה. הרי אם המקרא הזה יגיע לידך ותקיימנו, רבי עקיבא, בכל נפשך, הרי אחרי זה אתה מת. ואם אתה מת, אין לך יותר קיום מצוות. אתה מפסיד את כל שאר המצוות, לימוד התורה. עם כל זה, אומר רבי עקיבא, אני רוצה להגיע ליישום התורה. לא רק ללימוד התורה, ליישום התורה. שמעתם? מתי יגיע לידי והקיימנו?